ענקים. תשמע, הם פשוט חבר'ה מקסימים. ומגיע להם, וזה קודם כל בני אדם. אז אני רוצה להזמין את רון שובל, סבלימינל והצל, הופעה בכורה טלוויזיונית ללהיט הענק, אני יכול, בבקשה. אלמס האריס פוטר די.ג'יי אמיר פותח את הפה במקום מילים יוצא לי חום אני חם, הכי חם שיש היום חפש אותי בשוק אם תמצא את הפיקרטון אני חם, סתם סופות לך אוזניים אחד סוף רוץ מהר לשטוף את זה עם מים 1-1-2, תיקה 1-2-1 עזוב המיקרופון אצלי בידיים מילים ללא פזמון, אני תמיד נשאר ראשון פתח עיתון, השם סף מצלצל כמו פעמון אני זה שעובר דרך החור באוזון לחודד לכם בראש מחזרים חודש מיום צולל, אני צולל חזק כמו קמיקזי שלבים את טובתם כאילו פלזי, הרזי שואלים אותי איך תצא קדימה המילים שמפצצות יותר מהראשים אז יכול אני יכול כן אתה יכול אבל יכול את המילים שלי תדע לי בוא תצלור ניגורים מנסים ונושרים בי כמו מכס כל אחד שם יוצא תוכן בכל אופן יוצא לי מדבר בסלי נשמע כמו רובוט מה קורה לי בתוך הערפל כדאי להתרחק סבלים מילה שולט ברחוב כמו שעוף נגמר אני יכול כן אתה יכול לעלות להגיע עד הרקיע את הכל כן אתה יכול לכבוד להרביע עתיד מבטיח שוב גם אני יכול לא משנתי כמו כלום לאכול יכול לתת ממטאור להיות צמחוני אני יכול לגום לחסה לטוב לחגאי אני יכול להתעלק על אלוקה להיקצת הקרצייה ולתת לפחם לא הגיע יכול לגום לצב לגרום מהבית ולהכניס לקבל שולל לבית אני חריף שממני אלכוהול משתכר אני יכול ללמד אני יכול לשמור ללבס החלומות של ביל גייטס אני יכול לתת לא ולבצע אני יכול להחזיר גם חזיר מתשובה אני יכול ללמד את דוקטורים על אהבה יכול לפרק את הפרסים אחד טוב אבל לא יכול לכבות האור אני יכול לפרוץ גלים על המשיך ולגדול לעלות בחיים לא ליפול לצייר משפטים כאילו מכל הסגנון של היום כבר אמצא לי אתמול מימין או משמאל עובר כל מכשול אם אני רואה את הסגנון שזה אני יורד כדורים אני יורד למטול מקבל הפנים ומפיץ למכלול יש לי קול אז כמו קול סף מחוספס לא רוצה לשיר היו בשביל הכסף עושים את הכל אפילו בשביל הכסף סף את המיליון מה זול הכסף מתוסף בידיים כמו חול למה לסבול ולעשות כלום חול שומע תן להם בווליום אני יכול כן אתה יכול להגיע כן אתה יכול הצל, סבלימינל רון שובל, אח שלי אלי, אוהב אותך אחי כבוד רון המלך די.ג'יי אמיר